טוב, אז חברים, הפעם אנחנו מגיעים לנכס אטרקטיבי ביותר. מדברים על המפלצות היפות שלנו פה במבצע דקל. אנחנו נעשה סיור קצר ונראה לכם קצת מקצת. ב-360 תקבלו חוויה שעוד לא ראיתם. בצורה הזו נכס. סלון גדול רחב. פה אנחנו מקבלים בעצם את המרפסת שמש שהיא מרובעת. מרפסת שמש מרובעת, היתרונות שלה יותר ספייס והיא לא מעורכת כמו כל הפרויקטים החדשים. בכיוון הזה אנחנו מקבלים בעצם את שירותי אורחים ושירותים נוספים פה בחדר המקלחת, חדר שירות. כפי שאתם רואים יש פה הרבה ספייס. הול גדול מאוד. פה בעצם מגיעים לאזור החדרים. ממ"ד גדול יחסית. חדר שינה שני. מואר. מקבלים פה הרבה אור בדירה. מאסטר בדרום. פה יש הרבה ספייס, כפי שאתם רואים, שידות, יש פה הרבה ספייס בין המיטה לצדדים. ארון, עשו פה נישות ארון בילט-אין. שירותים מקלחת. ופה יש לנו עוד חדר שינה אחד. יש לו שתי חלונות פה. עוד פעם מאוד מואר. דירה ליגה, דירה יפהפייה.